כולם, אנחנו בעיצומם של ימי אלול, ובאלול יש כידוע בדרך כלל אותם פרשיות שהם ראה שופטים כי תצא כי תבוא וניצבים וילך, זה בעצם הפרשה האחרונה לפני ראש השנה. תודה. ושם כתוב אתם ניצבים היום כולכם, אומר הזוהר, כשכתוב היום זה ראש השנה. סתם יום, היום של השנה, זה הראש של השנה. כל באי העולם עוברים לפניו כבני מירון, כל אדם, כולל אלג'ירי, טוניסאי, טריפוליטני, וכמובן עם ישראל. אחד אחד, זה הרגע האחרון של השנה, פרשת ניצבים, כולם יש ניצבות של כל המגזרים. השייכם, שבטיכם. כמובן שיש רמזים למה זה נפל בחודש אלול, אז אני לא אכנס לזה. כמובן ששמעתי שדיברו על זה עכשיו, בנושא של כי תצא למלחמה על אויביך, יצא וכן הלאה. אבל הכותרות זה א' ב' של אלול, שבת מברכים חודש אלול בדרך כלל, שמקבלים את אלול. הדבר הראשון, החודש האחרון של השנה לפני יום הדין, ראה. מה זה ראה? תתבונן. נראה לי. כלומר, זה נראה לי מתיישב על הדעת. ראה זה לא רק ראה עיני, אלא ראה ליבי, הרבה חוכמה. זה א' ב' של א' ב' של צורת אדם. אל תהיה סוס שוטף במלחמה ותזרום בכוח האנרציה. יש לך שכל, עצור ותתבונן. תתבונן. מה עם החיים? מי שלח אותך לכאן? למה אתה כאן? מה היעד שלך? א' ב', רוב העולם לא עושה את זה. שקוע מגיל אפס בבקבוקונים שלו ובזה שהוא אוכל מטרנה או סימילק, אחרי זה הוא משחק את המשחקים שלו ומזהה את עצמו עם הגוף, מה שהגוף מתחשק לו. בתחילה המשחקים של ילדים, אחרי זה משחקים של מבוגרים. ככה. אז אומרים לך, אדוני, אתה רוצה לחיות נכון? פרשה ראשונה, ראה. אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וכללה. יש מטרה, יש בחירה, יש ניסיונות, אתה נמצא באמצע התחרות. אדוני, אתה צריך להגיע ליעד מסוים. את הברכה אשר תשמעו, את הכללה אם לא תשמעו. אחרי זה ממשיך המדריך אותנו בשמיים ואומר לנו, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. התחלת להתבנן שצריך לבדוק איך לחיות? שופט ושוטר, יש לך שבעה פתחים בגולגולת, באמצעותם יש קומוניקציה עם הסביבה, שתי עיניים, שתי נחיריים, שתי אוזניים ופה. שים שופט מה לראות ומה לא לראות עם העיניים. שים שופט איך להביע, עין מביעה עצב, שמחה, הקפדה, חומרת סבר. שים שופט מה לאכול ומה לא לאכול. אל תגיד, בא לי, זורם לי, מתחשק לי, אני מתאווה. אתה בן אדם, יש לך בחירה. אז אדוני, שים שופט, דיבור, הפה גם מדבר, לא רק אוכל. האם מותר לומר את המילה הזו או לא? האם יש פה משום ניבול פה? האם אתה משחית את הלשון? האם אתה מדבר רע על מישהו? האם אתה מתערב במקום שלא קשור אליך? וכו' וכו'. אני מדבר על איסורי שקר, על לשון הרע. שים שופט. מה שנוגע כמובן לאוזן, יש דברים שאסור לשמוע. לא תישא שם השם, אסור לשמוע ניבול פה, אסור לשמוע לשון הרע. היי ברדיו משדרים הרבה ניבול פה, מספרים סיפורים בטלוויזיה. אדוני, זה השטן, כמובן, זה הבחירה. להכניס את הטלוויזיה או לא להכניס. אם אתה מכניס את הטלוויזיה או את האינטרנט, אתה בעצם מזמין את הניסיון. ואתה אומר כל בוקר בתפילה, אל תביאנו לידי ניסיון. אני לא רוצה להגיע למקום של הניסיון, אני מפחד שאני לא אעמוד בו. אז אומרים לך, אדוני, מה אתה בא לאזור הזה? כתוב בפסוק, עוצם עיניו מראות ברע. כתוב שם בגמרא, שאם אדם יש לו מקום שיש שם חוסר צניעות, פריצות, ויש לו מקום אחר שאין פריצות, לדוגמה, במושגים של היום, שני חופי ים, יש חוף ים בנתניה שנקי לחלוטין מפריצות,
יש חוף ים שרטון בתל אביב, שלצערנו לא צריך לספר מה קורה מסביב שם. עכשיו יבוא בן אדם ואומר, אני אבוא לשרטון ואני אסגור את העיניים. רשע. אומרת הגמרא, עוצם עיניו ברות מרע, הוא עוצם את העיניים שלו, איך מדובר? אם דהי כדרכא אחרינא, יש דרך אחרת, יש חוף אחר, רשע הוא. למה הוא רשע? הוא עוצם את העיניים. אפילו עוצם את העיניים, הוא רשע, למה אתה בא לאזור הזה? למה אתה בא לסבתא שיש לה אינטרנט פתוח? אתה לא תעמוד, למה אתה מגיע? אתה, לא, אני לא נכנס, אל תבוא לשם. אומרת הגמרא, נשים עומדות על הכביסה, זה הגמרא מספרת, שכשהן תולות כביסה, אז באותו זמן יש מצב שמתגלה משהו וזה מגרה את היצרים. אז מה אתה עובר שם? לא, סגרתי את העיניים, מה אתה עובר שם? יש דרך חלופית. אבל מה קורה אם הדרך החלופית היא מאוד רחוקה, והדרך הזאת היא קרובה, אז זה כבר אולי נקרא שאין לו שתי אופציות. יש אחד יגיד לי, כבוד הרב, שרטון אני גר 5 דקות, נתניה אני צריך לנסוע 1.5 שעות. שרטון עולה לי 20 שקל, נתניה עולה לי 100 שקל. זה כבר לא פשוט, ישאל האדם את פוסק ההלכה, אבל אם זה שווה, אל תלך לאזור הזה. למה? מה אתה בא לידי ניסיון? לא רוצה לבוא לניסיונות. אז הוא שם שופט שמחליט האם לראות או לא לראות, לשמוע או לא לשמוע. כן, אז נשים את זה פה. הנה. מה? עושה בורים? לא, לא, זה טוב שזה שם עם פה, הוא חזק, כן. יש מצב שבו השופט מחליט האם להשתמש או לא להשתמש בכוח הזה. עושים שופט בכל שער. אז אמרנו, שער של פה זה שני דברים, אכילה ודיבור. שער של עיניים זה גם שני דברים, מה לראות ומה לא לראות, וגם איך להביע, נגיד, אדם עצבני. מישהו יגיז אותו, הוא מגיע הביתה. אל תצלצל בדלת לפני שאתה משנה את הפרצוף שלך. אוי, אשתי היקרה, מה נשמע? איזה בית נקי. צריך להביע באמצעות העיניים הבאה של שביעות רצון, הבאה של שמחה. לעולם אל תבוא עצבני הבית. החובה שלך זה להשרות אווירה נעימה בבית. אז יאהבו אותך, יאהבו את אשתך ויאהבו את המסרים שלך. אבל אם בבית הזה היה כל הזמן עצבים, הילדים יגידו, בית עם תורה, זה עצבים. אז אני שונא את התורה. אבא שלי כל הזמן עצבני, כל הזמן צועק, אתה לא בסדר, אתה לא בסדר, וכחמור סבר. אף אחד לא רוצה להיות במקום של פרצופים חמוצים. אז הילד נושר, לא רוצה להיות בכזה מקום שעצבני. אני רוצה להיות במקום שכיף לי. כיף לי, כיף להיות פה, איזה כיף, תמיד צמחים, תמיד הולך שירים, זה מקשר את הילד לבית. אבל ברגע שהאבא והאמא רבים, או שהאבא מקפיד, האמא מקפידה, ויש אווירה של מתח בבית, הדבר הראשון שהוא יעשה כשהוא יתבגר זה לפרוק את העול, וללכת החוצה ולחפש את העונג שלו באייפון. הרב טנזי, דיבר את הדבר. מי? הרב טנזי, כמו דיבר את הדבר. טנזי? איזה רב? טנזי. אחד במרחן הציון ביום. הרב טנג'י. סליחה. אז הוא עוד איזה אופי שהרב דיבר. דיבר על זה. הוא נתן כחבילים כמה סיפורים, כדי לעזור שלוחות לערב וכל כך. אבל אנשים שהלכו עם אבא, עם הלך הילדה, אפילו דברים שאני הייתי אמור, אבל החבילים כתב, שרו את הרתם. אין דרך אחרת, רבותיי. אנחנו בניסיון הזה נמצאים בעיקר בתקופות של המדינה, והפיתויים בחוץ, זה לא היה, למה זה כל כך כביכול חדשני? כיוון שמתוך 3,336 שנה, 3,200 שנה לא היה חילוני. הילד לא היה לו לאן לברוח, כל
כל העיר הייתה חרדית. אלה היו תלמידי חכמים, ואלה היו עמי ארצות. עם הארץ הוא חרדי, הוא לא בקיא בתורה. הוא מתפלל 3 פעמים ביום, הוא קובע עיתים לתורה, הוא לא תלמיד חכם. אבל לא היה מצב שליד הבית שלו יש בן אדם שהוא לא דתי, לא טהרה, לא כשרות, לא שבת, נוסע לים בשבת, הוא מפתה את הילד שלך. הילד שלך לא מספיק חזק באמונה. הוא רואה שהשכן ממול הולך לבריכה מעורבת, התגבר לו קצת היצר, גם הוא רוצה שם במעורב הזה. וואו, היצר הרע חוגג. רוחצים יחד בנים ובנות, יערק ואל יעבור. משפחות. הוא רואה שהיה אבא שלו נוסע לכדורגל בשבת. גם אני רוצה. זה שיש לו פירות מבחוץ, יש לו כיפה שחורה, זה לא עוצר את הרצון. ממילא, היום הניסיון הוא קשה ביותר, זה רק 100 שנה אצל הספרדים. אצל האשכנזים כ-200 שנה, מתוך 3,336. כך שכל ההיסטוריה היהודית, כל הציבור היה קשור למורה. אז גם אם ההורים היו יותר חזקים, אז לאן הילד ילך? אז הוא ילך לחבר, לשכן, גם לשכן חרדי. אין אייפונים בסביבה, אין מתוך 15 מיליון יהודים שיש בעולם 14 מיליון חילונים שפרקו עול רגע לפני ביאת המשיח. לא היה תקופה כזו, וממילא הגישות האלה לא היו מפורסמות. הבית תמיד היה שמח, אבל ההורים לפעמים היו יותר קשוחים, וזה לא עשה כלום. היו לפעמים במרוקו, במקומות בהונגריה, שהילד איחר קצת לתפילה, חטף סטירת לחי. אבל הוא לא עזב את התורה בגלל זה, הוא היה בנוי לזה. היום, בתא הקשוח, הוא רץ מיד לשכן, מיד קונה אייפון, מיד נכנס לטאבלט, מתגרר עוד יותר, מוחק את הבורא, מוריד את הכיפה. התחלה, מקטין את הכיפה, מקטין, מגדיל את הבלורי, שם לו את כל המכנסיים הצמודות שלו, גרביונים, אבל זהו, אין לו שום קשר לבורא. לכן אין דרך, אין טכנית, לא רק מהותית, רק למשוך אותו מאבותות של אהבה. רק מאבותות של אהבה, לפעמים זה מפוצץ את האבא והאימא. אתמול היה לי שאלה, משפחה בנתיבות, ילדה בת 16. סמארטפון, נראית מבחוץ נורא לגמרי. ואבא אכול, אכול לגמרי. אחד הצדיקים הכי גדולים. אין ברירה, צריך לטפל בה בשורש, בנועם, עם אנשים שמומחים, להבין מה עובר על הגיל הזה, יש פה שינויים הורמונליים, יש פה שינויים מתבגרותיים, יש פה משיכות שונות. יש כל אדם בסיס שונה ביצרים שלו. יש נשמות קשות. תודה שלפעמים שואלים אותי אנשים, מתקשר מישהו מתל אביב, מה עושה? ילדה די גדולה, אזור בת מצווה. מתקלחת, הולכת לישון, אבל יוצאת מהמקלחת כי הוא בר באימו. אומרים לגברת, קחי את הפיג'מה לאמבטיה, תלבישי את הפיג'מה באמבטיה ותלכי לישון. למה צריכה לצאת בצורה כזו? אתה יודע מה היא אומרת? דווקא אני רוצה לצאת לך. ילדונת, אתה מבין שיש פה קליפה? יש נשמות שמגיעות לתקופות שלנו מדור הממול ומדור הפנגה. הבורא סוגר בסטר. לפעמים מגיעים נשמות הכי קשות שנוטות אל החומר ולעבירה למשפחות הכי חרדיות כדי שלפחות ימזהרו את הנזקים. זה המצב היום. התקשר אליי מישהו מילד. בליל שבת, ילד בן 4-5 עולה על השולחן, דורך על הסלטים ועל הכל, אומר לאבא שלו עם סכין, אני ארצח אותך. אתה מבין תופעות כאלה? זה נשמה מדור הפלגה, מדור המבול. יש נשמות שמגיעים, הרי הקדוש אומר שרוב הנשמות היום הן לא נשמות ראשונות, זה פעם לפחות שנייה ושלישית, רוב הנשמות. הן באות לתקן. עכשיו, אדם צריך להבין מה עליי לתקן. כתוב בספרי הספר הישר לרבים אותם, מה צריך לתקן? איך אדם יודע למה הוא בא פה בגלגול נוסף? זה לא צריך להפחיד אותו, שיתקן. מה שהכי קשה לו ומה שהכי קל לו. במה שהוא הכי חזק, ארגון, נדיבה, שידה שאת זה המטרה שלו בעולם. לתקן את מה שהכי קשה לו, זה הכי קנאי. קנאי רואה שהשני יותר מכונית יפה, יותר יפה, יותר מוצלח, יותר עשיר, יותר חכם, ומיד הוא מתחיל לעבור על התחמוד. הרב דניאל,
הוא מתחיל לעבור על אותך מוד, שיבין בשביל זה הוא בא לעולם. שילמד את הספרים שעוסקים, איך מפרגנים לזולת. הוא רואה שיש לו תאוות חזקות, הוא רואה רבע נקבה, הוא משתולל כבר אצלו, הכל משתגע, שידע שיש לו מינון גדול של תאווה, ועל זה הוא בא לעולם, ושילמד ספרים איך מרסמים את זה. כעס, הוא רואה שהוא בעל פתיל קצר, כל דבר קטן שלא נעשה לפי רצונו, כל רמזור אדום שיש לו בפנים, הוא מיד מתפוצץ, אוי אוי אוי, שידע שהוא בא לתקן את מידת הכעס. לכן הוא נשלח לחנות. וכן הלאה, שיבדוק מה הכי קשה לו, מה עליו לעשות בהתמקדות. כמובן תורה זה דבר כולל, כל השולחן ערוך, בדבר שהוא הכי מוצלח בו. נגיד אחד, יש לו כושר שירה בלתי רגיל. הוא נתן לו כלי כדי לשמח אנשים. כמובן, תורה, תורה, תורה. אבל אם הוא מיוחד במינו, משל למה הדבר דומה, הוא אומר, בא אליך פועל פיליפיני. הוא לא יודע מילה עברית, הרב חזקיהו. הוא לא יודע עברית מילה, אבל הוא בשבילך עכשיו 8 שעות. ואתה יכול להסיק אותו, הוא כל בויניק, הוא יודע הכל. איך הוא יודע מה לעשות? אם אתה שם לידו מברשת וסיר מלא או דלי מלא צבע, הוא מבין שאתה עושה לו ככה, צבא תקין. אתה שם לפניו מגריפה וטוריה ומעדר, הוא מבין שעליו להיות פה גנן, וכן הלאה. אם הבורא נתן לך סוג, תבחון את עצמך, ראה, ראה, תתבונן. מה יש בי מיוחד? אין אדם דומה לחברו, כמו שהפרצוף שלו לא דומה גם הדעה שלו. והתכונות, כל אחד זה מדהים. אז תבדוק במה אתה טוב. זה בעצם המושג שנקרא תיקונים. עין, פה, עין, אמרנו שני דברים. אחד, מה לראות ומה לא לראות. ב', איך להביע. אני לא יכול לשאת פנים שמחות לרשע מרושע. יצלמו אותנו, יגידו, הנה, הרב הזה מאיר פנים ומקבל את הרשעים עד הסוף. וואו, ממש מחזק אותם. והרשע הולך ואומר, וואו, כולם אוהבים אותי. אז נכון, הבורא נותן יד לפושעים כשהפושע משיט יד. אבל לא כשהפושע נשאר בפשיעתו ולא זז אפילו מילימטר. אבל להתאר, מסיים אותו מן השמיים. זה מצרך מינימום. אתה מה שנקרא, פיתחו לי פתח כפתחו של מחט, ואני אבטח לכם כפתחו של אולם. אבל שהוא לא עושה כלום. צריך להיזהר, לא להחליף לרשעים. לעומת זה, אתה רואה אדם מתקרב, יש מצווה, תאיר פנים לכל אדם וכן הלאה. אתה מגיע הביתה, זה קריטי. אתה מגיע הביתה ומישהו יצבן אותך, חכה 3 דקות לפני הדלת, אל תצלצל. למה? אתה תבוא עצבני, כל הביתה מגלגלים. הרב פרידלנדר היה לפני שהיה מגיע הביתה, הוא היה בעל איסורים בסוף ימיו נורא והיום. לפני שהיה פותח את הדלת ומצלצל או שמדבר עם מישהו בטלפון, היה עושה אימונים עם השרירי לחיים שלהם, שיראה שהוא מחייך, למרות שקשה היה לו. למה? הפנים שלו זה רשות הרבים, ובור ברשות הרבים זה פרצוף חמוץ. הווי מקבל את פני כל האדם בסבר פנים יפות, כל אפילו לא מהחוק שלך. אבל מסנך השם, אומר דוד המלך, לא מסנך השם אסנה, ומתקוממך את כותך מי שמתקומם נגדך. תכלית שנאה שנאתי, לא אויבים היו לי. זה בעצם השופטים. מה זה אף לא הסברנו. מה זה אף? שתי נחיריים באף, רב צבי. מה זה אף? איזה כוח זה אף, צבי? כעס. חרה אף השם בכם. אש קדחה באפי ותיקד עד שאול תחתית. היינו שים ותמנע כעס. עכשיו, כעס למנוע זה לא פשוט. או, כי הגורדי מפני האב והחמה, מה שאומר לי רבי דניאל. עכשיו, יש שיטה אד הוק, מה שנקרא, שעת חירום לעצור כעס, ויש עבודה אמיתית מהשורש, שזה כמובן יותר טווח רחוק. מה עוצר ברגע אחד כעס? אתה יודע להגיד לי. אדם מתחמם, ואסור, אסור, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. מה עושים? איגרת הרמב"ן, מה המשפט הראשון? סלח לי בבקשה, מה המשפט הראשון באיגרת הרמב"ן? שמע בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אמך. תתנהג תמיד לדבר כל דבריך בנחת.
לכל אדם, לכל אדם ובכל עת, גם 5 דקות לפני הצפצוף בשבת שעוד לא הספקת לשים פלטה, שמי ניסה את הלל הזקים, מי ניסה שם את הנשיא ושאל אותו שאלות בטרידות רגע לפני כניסת שבת, למה ראשם של הבבלים הגלגלים? נכנס, לא יודע איפה המזכיר, איפה המשבק, איפה שם, איך לא סיננו אותו, נכנס לנשיא המדינה, הוא אמר, אני מתערב איתך על 500,000 שקל, אני אוציא אותו מהכלים. בא ונכנס כבוד נשיא המדינה, למה הראש של הבבלי הגלגל והראש של הפרסי הוא מוערך כמו ביצה? מה דעתך, מה היית מגיב על דבר כזה שאחד מהעול? אתה לא נשיא המדינה, אבל אתה בעל משפחה. הוא מקרב אותו, ואותו אחד הפסיד את 500,000 שקל וקילל. למה לא התרגזת? בגלל שאתה נשארת נינוח, הפסדתי פה 500,000 שקל. איך עושים את זה שלא כועסים? אין דציבלים. זה כמו שאי אפשר לבנות ארון בלי פטיש, אי אפשר לתפור חליפה בלי חוט ומחט, אי אפשר לכעוס בלי דציבלים גבוהים. אין מצב שאדם אומר לחברו, אני לא רק כועס עליך, משהו אני כועס, אני כל כך עצבני עליך. אין. אומר הרמב"ן, אתה יודע על הבן שלו, אתה יודע מה עושים? כשמתפרץ בהתקף של כעס, לעולם יהיו כל דבריך בנחת. זה אתה יכול לשלוט, בנחת. ככה, איזי, לכל אדם, גם לנוג'ז הכי גדול, גם לנודניק הכי מזנזע, גם למשוגע שמטריד אותך, יהיה כל דבריך בנחת, לכל אדם, ולא רק לכל אדם, בכל עת. לפני כל נדרי, הוא נזכר לשאול אותו, תגיד לי, מה היה התוצאות של הכדורגל ב-NBA או בכדורסל שם? זה מה שמטריד אותך דקה לפני כל נדרי? מי ניצח באימות בין טראמפ לאריס? זה מטריד אותך עכשיו? כל עת, אני לא מתרגז. איך אני עושה את זה? לא מרים קול. זה פתרון מיידי, זה הרמב"ן אמר לו, לעולם יהיו כל דבריך בנחת. ובזה תנצל מן הכעס, שמידה רעה להכתיב בני אדם. שמי שכועס יכול לקבל אישור, ויקבל מה שנקרא ממש מין סוג מסגרת יפה שישים על הקיר בסלון, תעודה שעבר את המבחן בהצלחה, והרי הוא נקרא מהיום ואילך כסיל, שנאמר כעס בחיק כסילים ינוח. אם אתה רואה אדם כועס, תן לו תעודה ממש בצורה מסודרת, כסיל, שים בסלון, כיוון שאם היה לו שכל הוא היה מבין שאם השני אוסף אשלות הוא לא יחתוך לעצמו את הורידים. הרי מה זה לכעוס? להרוס את הלב, להרוס את הדופק, להגביר את הלחץ דם, להגביר את הסוכר. אתה הורס את עצמך משום שהשני עשה פשלות וטעויות ודברים? כסיל. ברגע שהוא יחשוב, הוא יהיה ברדם, עשה. זה ההיבט הטכני, ההיבט היותר, ההיבט הרעיוני הכללי, ההיבט הרעיוני התורני. אם הוא עשה משהו ואמר לך, זה לא הוא, זה אלוקים. זה אלוקים. לכן הרב שטיינמן היה אומר, מי שכועס או מי שמקנה בעיניי, זה לא שהוא אין לו מידות, הוא בעצם לא דתי. כמו שאם הוא היה מאמין שלשני יש מיליונים, כיוון שהבורא החליט, מי אתה לחלוק על בוריך? יש שיקולים אלוקיים, למה לתת להוא את כל המיליונים? אתה גם רוצה, נגיד תתפלל, תוסיף זכויות, אבל מה אתה רוצה מהשני? מה אתה מקנה בשני? אתה לא מאמין שאין אדם לוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה? למה השני אין לו משכנתה, אחד כמו גביר, ואני כל הזמן צריך לרדוף אחרי המשכנתה ולגרד את ה-5,000 שקל לחודש? ואכול אותו, לא תחמוד בית רעך, אשת רעך, שדה רעך,
כל אשר לרעך. אם הוא כועס, סימן שהוא חושב שהשני עשה לו. השני כופר. השני הוא מקל. זה פני הדור, כפני הכלב. אומרים רבותינו, כלב שמקבל מכה מאבן או ממקל, מרביץ למקל. דוחף את המקל, את האבן. אין לו מספיק שכל להבין שמישהו שלח את האבן. פני הדור. אתה יודע מי הבעיה? נסראללה. סינואר, הוא ואח שלו. יחיא ומוחמד. ואם אני אסלק אותו מהגוש, שלום על ישראל. לא מבין שכבר נסראללה זה אחרי 5 חיסולים של ראשי חיזבאללה. סילקו את הקודם, בא זה. זה כלב. הוא לא מבין שמישהו שולח את נסראללה. ויכוח ואימות טלוויזיוני בין הקמלה הזו לבין הדונלד הזה. הוא חושב שמי שיחליט מי יהיה נשיא זה הבוחרים. הוא לא מבין שבפרט בנושא כמו לב מלך, לב מלכים ושרים, זה בובה של אלוקים. בן גוריון לא אהב כל כך את התורה ואת... נקרא חובב תנ"ך, כמובן שחילל שבת ואכל טרפות והעמיד חינוך כפרני ממלכתי נורא שהעמיד מיליונים של כופרים ומחללי שבתות. אחרי שהוא גמר פה להקים את המדינה ולהיות ראש ממשלה שנים, שאלו אותו, האם יש החלטה אחת שאתה מתחרט עליה? החלטה אחת. הוא אמר, כן. איזה החלטה אתה יודע? איזה? גיוס בחורי ישיבות. למה הוא נתן דיחוי לבני הישיבות? התחרט על זה? התחרט. אבל מתי הוא התחרט? כשזה לא בידיים שלו. החלטה אחת שהוא אומר ברעיון אחד על אחד, זה אני לא מבין למה עשיתי את זה. אתה קולט? כשהוא היה ראש ממשלה, הוא לא מחליט כלום. כיוון שחיים של המון ציבור תלויים בו. והוא צינור ישיר של הנהגת הבורא, לשבט או לחסד. וכיוון שהבורא נתן צ'ק פתוח שהתורה לא תשכח מהעם היהודי לעולמי עולמים, שנאמר כי לא תשכח מפי זרעו, הפתיח והכותרת שנמצאת מעל הקבר של רבי שמעון בר יוחאי, שמישהו שם את זה שם בשער הראשי. ולמה הוא שם דווקא את הפסוק הזה? אתה יודע למה הוא שם את הפסוק הזה? כי לא תשכח מפי זרעו. כל מי שבא למירון לקבר של רבי שמעון בר יוחאי רואה, אתה יודע למה? כיוון שהזוהר כותב, הוא עצמו כותב שהפסוק הזה 5 מילים, סופי תיבות, סופי תיבות יוחאי. זרעו של יוחאי ידען, כלומר רבי שמעון, שלא תשתכח תורה מישראל, הגמרא בסנהדרין. הגמרא שם דנה, האם יש חשש עתידה תורה שתשתכח מישראל? אומר רבי שמעון בר יוחאי, אני אדאג שלא. רמז, כי י' בסוף, לא א' בסוף, תשכח ח' בסוף, מפי עוד פעם י' ביוחאי לשני יהודים, זרעו ו'. זהו. עיר וקדיש משמי אנכית, ראשי תיבות שמעון. אלה שני הכיתובים. כי לא תשכח מפי זרעו סופי תיבות יוחאי, עיר או עיר וקדיש ירד מלאך משמיים בצורת אדם, נחת משמיים, הוא ידאג לי. הבורא נתן צ'ק פתוח. אז מי שבא להילחם בתורה, ברור שהוא יפסיד. השאלה היא באיזה צורה. תורה לא תשכח מעם ישראל. אז בן גוריון, כשהוא היה בשלטון, לא מבינים למה הוא נתן את זה. בפרט שאז היה מצב מסוכן ביותר. המדינה לא הייתה חזקה כמו היום. עוד לא היה פצצות אטום, ולא היה כזה טכנולוגיה וכן הלאה. ומלא ערבים לא הסכימו, וזה היה תרי שלקחו להם את פלסטינה. שחרר. אז זה שחרר דחה. דוגמה נוספת ששמעתי מהגאון הצדיק, רבי משה מרדכי שולזינגר בעבר. פעם היה שר ביטחון בשם משה דיין, אתה זוכר שם כזה? כן. היה לו כזה עין... עין אחת. עין אחת, היה לו כמה בעיות לא פשוטות. אבל בנושא ביטחוני הוא היה חזק. היה לו דברים שאם היום היה תקשורת, אתה יודע מה היו עושים איתו.
אבל הוא היה שני דברים מזעזע בתחום הקדושה וחוסר הצניעות, זה היה פחד פחדים איתו, ובתחום נוסף היה לו בעיה חמורה, הוא היה גנב של מוצרים ארכיאולוגיים, היה לו בבית בלי פחד כל דבר, ולא רוצה להתחיל איתו, הוא היה אחרי על זה גנב מוצרים, ויש מלא ארכיאולוגיה יקרה במדינה, הוא אוהב את זה, שמה איזה פילו, חפילה יחדה. שאלו את המשטרות, תגיד לי, מה זה היום עם התקשורת? אולי כיוון שהוא בצד השמאלי של מפלגת העבודה, כמובן זה בצד הנכון של המפה, לא נוגעים בהם. אבל שאלו אותם, אתם לא רואים שיש פה גניבה של דברים ארכיאולוגיים? הוא כל כך מוצלח בתחום הביטחוני, שאנחנו מעלימים עין מזה. רוצים את הכישרון שלו בתחום של הביטחון. יש דבר כזה. רופא טוב. איך אתה תשאו גנב, שהוא מושחת, העיקר שהוא רופא טוב. אבל זה לא תורה, תורה משנה את האישיות של האדם. אבל הוא איש מקצוע, עם סטילטור, אכפת לי שהוא גנב או לא גנב, שהוא נועף או לא נועף. הוא מתקן טוב את הסתימות. זה מה שאמרו על דיין. אין מה לעשות. הוא חזק מאוד בתחום של רמטכ"ל, שר הביטחון, השאירו אותו. טוב, הגיע לאיזשהו סימפוזיון בטכניון בחיפה, 1,000 סטודנטים, שואלים אותו, אדוני, למה אתה מאשר? זה פעם היה בתקנון, עכשיו רוצים לעשות חוק, ולכן זה מסובך כל כך. אבל זו החלטה פרטית של שר הביטחון, תקנות, שהוא דוחה לקבוצה מסוימת את הצבא. זה יש לו זכות, לא רק אגב לדי ישיבות, עתודאים בעתודה האקדמית, גם הם עושים דיחוי. יש קבוצות, שחקני קולנוע, שחקני כדורגל, רק על התורה מתלבשים. אתה יודע כמה... הם אמרו לי, 47% בתל אביב מתגייסים. 53% לא מתגייסים. מי זה, בני ישיבות שם? יש בכלל שם בני ישיבות. מתחמקים, שמאלנים, כל מיני פציפיסטים זה נקרא וכולי. הרבה יותר מבני הישיבות, אבל יש מלחמה בתורה, יש סדרה אחת. שאלו אותו, למה אתה נותן תקנה ואתה דוחה? מה זה? מה האפליה הזו בין דם לדם? מה זה? שוויון בנטל. אף חרדי לא היה עונה את התשובה שהוא ענה. תראה מה זה, בזמן שהוא ממונה על זה, לב מלאכים ושרים ביד השם, הבורא שם לו בפה תשובה שהשתיקה את כל הסטודנטים. בן כמה אתה? הוא פונה אל השואל, משה דיין, ושואל לו, תגיד, בן כמה אתה? 38. עוד מעט 40. אתה נשוי? מה פתאום? אולי, בהמשך. אתה יודע שבגיל שלך החרדים האלה הם כבר אבות לעשרה ילדים, ומתוך העשרה מתקלקלים להם שניים שמגיעים אליי לצבא. אז אתה לא העמדת אפילו אחד לצבא, והם מעמידים שניים כבר. אתה היית אומר תשובה כזו, היית מסביר כוח התורה מגנה אומץ לה, הוא לא מבין את זה. משה דיין אומר להם באמצע סימפוזיון, תופס את השואל, אומר לו, תגיד לי, בן כמה אתה? אתה נראה, בקרוב ל-40, אתה נשוי? לא. אין בגיל שלך 10 ילדים כבר. ותמיד אנחנו מקלקלים להם אחד או שניים דרך הטלוויזיה, אתה יודע, זה לא. מגיעים לצבא אלינו. אז הם שמים הרבה חיילים, הם שמים. הוא לא יודע מה להגיד, הוא בכלל לא עומד להתחתן. אולי, ואז אולי ילד אחד ושלושה כלבים ו20 חתולים. פחד. ברגע שהוא הפסיק להיות שר ביטחון, איזה השמצות, איזה שמאלניות, איזה מלחמה. למה? יש בעל הבית. יש בעל הבית. מה זה אדם שחושב שהבעיה היא סינואר, יחיה או מוחמד או נסראללה? כלב. הוא מרביץ למקל. תחסל, הולכים לעכשיו כנראה לעשות איזו התקפה אדירה על הדחיה. להוריד להם 50 טון ולרסק את כל הדחי. חסר נסראלות חדשות. אתה יודע שנסראלה הוא מספר 6 כבר, או 5. היו לפני כן מחוסלים. להפך, יותר נוקמים. זה ממש מכת צפרדע. אתה מרביץ יוצא יותר צפרדעים. כמה שמחסלים את החמאס, יש יותר. מגייסים עוד באמצע, ואצלם זה זבוב. פחות מזבובים המחבלים. פה מודיעים, חוסלו 3 מחבלים. איי איי איי, משהו. זה פחות מזבוב אצלה. אחר חתיכת בשר, זה לא מעניין אותם בכלל. אבל מה? בלי תורה, אין שכל.
גוי בלי תורה יש לו שכל. יהודי בלי תורה חסר בצורת אדם. לכן הבן שלי אוריה זצ"ל, הבן הבכור, תמיד היה אומר לי, אבא, היה חולה, היה צריך הרבה דברים, שש שנים, או רופא חרדי או רופא גוי, לא רופא חילוני. כיוון שאם הוא יהודי בלי תורה, זה לא בן אדם. כל תאווה קטנה, נגעו לו בכבוד, כבר נעלם. הביאו רופא אחר לבית חולים כדי, יש לו איזה כיוון, הוא לא שייך לצוות שלנו. אמרו לו שהולכים לשמוע חווה דעת שנייה ושלישית. כבר קצת הוא מתקרר. באמצע ניתוחים, לא נעים לומר את זה, אבל אני יודע מבפנים, האנשים שנמצאים בחדרי ניתוח שבחזרו בתשובה, או שלפעמים יכולים באמצע פעילות, לא כולם, אבל עלול להיות דבר כזה. הניתוח במקום 3 שעות נהיה פתאום 7 שעות. והחברה שלו מתקשרת מתל אביב, גם אתה לא מגיע. סיכמנו שאתה... אז הוא נותן את ההמשך של הפעולה החודרנית לסטאג'ר, או לרופא אחר, זוטר ממנו, כבר שהוא חייב ללכת לחברה שם, שאנחנו מחכה לו מעל אביו בדיזנגוף. ועוד דברים שאני לא יכול לומר פה בערבי. אין יראת שמיים. גוי הוא מרובע. יורם. מקבל את הכסף שלו, הוא עושה את העבודה. אם הוא בלי תורה, לא חסר לו בצורת אדם. הוא בנוי להיות בלי תורה. 7 מצוות בני נוח. אז גם אם הוא לא מקיים את כולם, בדרך כלל הם כן מקיימים. חוץ מנוצרים ממש אדוקים. אבל סתם, הרבה מאמינים באלוקים. לא רוצחים, מה זה 7 מצוות? לא רוצחים, וכן הלאה. אז אם הוא מקיים 7 מצוות, כמו הרמב״ם אומר שכדי להיקרא חסיד אומות העולם, זה רק הוא מקיים את 7 מצוות, משום שהבורא ציווה בסיני על ידי משה רבינו. אז הוא נקרא מחסידי אומות העולם. אבל טכנית, נגיד יש מצווה ב7 מצוות בני נוח להקים מערכת משפטית. יש להם מערכת משפטית. אמריקנית, בריטית, יש. חוק אוטומני, יש ברית. מה עם 7 מצוות בני נוח? ג' עבירות חמורות. גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, ועוד 4 מצוות, א', ב', ג', ד', א', עבר מן החי, לא לאכול איבר חי, לא צריך לשחוט, יכול לנבלות או טרפות, אבל לא חי, ב', ברכה, על שון סגינה, או לא לקלל את אלוקים, לא לקלל מה שעשה הנוקב שם הזה, ויקוב את השם, ג', גזל, ד' דינים, להעמיד מערכת משפטית. אז הוא, יש לו, גם אם הוא לא יקיים את זה, יש לו 7 בקבוקונים רוחניים ריקים. רובם יש להם אולי 3 ריקים, הם כן נועפים. אבל יהודי, 613 בקבוקונים ריקים. אתה יודע איזה בלגן זה עושה? 613 בקבוקונים ריקים, תרי"ג מצוות. אין לו קשר. איך אומר לי גיסי, רובינאי, בלגי, יש היום באירופה כבר 10 שנים, כשהם נוסעים בכבישים, והם מעודדים אחד לשני כשיש ישראלי בשטח. יש איתות מיוחד, תיזהרו בכביש, ישראלי בשטח, המקום מסוכן. לא מתייחס לשום הוראות של התנועה. עוקף, רץ, עושה, אתה יכול לנהוג כמו שצריך. הוא יכול להיכנס בך. תיזהר מאוד, ישראלי בשטח. יש מקומות בתי כלא, מדור מיוחד לעבריינים ישראלים. למה? הם כאלה מפולפלים ומפוקחים שהם מקלקלים את, את העבריינים השוויצרים. העבריינים השוויצרים והבלגים הם יורמים. גונב. זה המלווה צריך לעבוד על השוטר. המוחות הכי חריפים, שהם מנותבים במקום לתורה לעולם הפשע. ראשי עולם תחתון, יהודים בהמון מקומות. למה? יש לו נשמה גבוהה. סיפרתי פעם על אחד מחבריי מראשי הישיבות, שיש לו תמיד נהג גוי, דרייבר, שמביא אותו לכל מיני בתים של גבירים ועשירים כדי שיתרמו למוסדותיו. האדם הזה היה מתבולל דור שלישי, אבל יהודי, אמא שלו יהודייה ממש.
בקורונה, הוא כבר לא היה שנתיים באמריקה, עד אז הוא היה כל שנה פעמיים. אחרי הקורונה הוא חידש את הקשר, סיכן, קוראים לו ג'ון, סמשלה ג'ון, אני מגיע, ברוך השם, במצב יותר טוב, ואני מבקש, תחכה לי בנמל התעופה קנדי. החבר הזה, ראש הישיבה, מגיע, מחכה לו מישהו שם ביציאה אחרי הבידוקים ואחרי כל החתימה הדרכונים. זה לא ג'ון, זקן ארוך, וואו, לא שמתי לב שאני כל כך מהר עבר הזמן. זקן, אז אני מסיים רק את העובדה הזו. זקן ארוך וכיפה שחורה גדולה. אז הוא מבין שג'ון לא יכול היה להגיע, שלח איזה יהודי חרדי, יהודי דתי. ג'ון אומר לו, היי, how are you? מי אתה? I'm John. Look, look, תסתכל טוב. תסתכל, תגלח, גלח את הזקן, גלח, תוסיף כמה בלוריות, גלח. מה קרה? נהייתי יהודי חרדי, חזרתי ליהדות. מה? מספר לו שיש לו במדינה שהוא גר בה, איזה יהוד גוי שרצה לקבל רפואה דרך כל מיני מחשפים. יש באמריקה כאלה שנמצאים בג'ונגלים או בשדות עמוקים, משתמשים בכוחות אטומה, ולא עזר לו כלום, הוא הלך לשם. אז הוא אמר, אני תביא אותי לכאן שעה, תחכה פה שעה וחצי ותחזיר אותי. ג'ון הזה לקח אותו וחיכה אחרי 10 דקות רבע שעה שהוא זה שמתחדש שם מרכז חנייה, וצריכים ללכת איזה 20 דקות. הוא שוכן לו בתוך היער, שם הוא מפעיל את כל הכוחות של הסעירים והשדים והרוחות, שם הם נמצאים, לא ירקדו בסעירים, שם ירקדו סעירים, ירקדו שם. ההוא, המטפל, המחשף, אומר לו, שמע, אני מנסה להתחבר, אין קליטה, אין קליטה. תגיד לי, יש פה יהודים בסביבה? יש יהודים בסביבה? תבדוק. אני לא מצליח להתחבר לכוחות שלי. חזר אותו גוי לג'ון, תגיד לי, אתה יהודי, נכון? הוא זכר את זה באופן כללי, הוא לא נראה יהודי, לא יום כיפור ולא כלום. ג'ון אומר לחבר שלי, לא כלום, אני יהודי, אבל אני לכלום, זה לא מתבטא באפס, אפס, אפס מוחלט. אתה יהודי או לא? הוא אמר שהוא לא מסוגל להתחבר לכל העניינים שלו. יש פה, הוא מרגיש בקילומטראז' מסביב ברדיוס, יש פה יהודי בסביבה. לך הביתה, אני כבר אדאג לעצמי לחזור לבד. הלך הביתה, חזרה הקליטה. ג'ון אומר, אני עכשיו קלטתי שיהודי זה מהות אחרת. מה שרבי יהודה הנביא כותב, יש בעולם דומם, צומח, חי, מדבר יהודי. זה לא יהודי, זה בן אדם רגיל עם תפילין וציצית, לא. זה כמו שיש הבדל בין חתול לבן אדם, יש הבדל בין גוי ליהודי. עכשיו קלטתי את זה, אבל אני לא יודע במה זה מתבטא. הלכתי לברר, חזר בתשובה שלנו. על מה שגם אנחנו נחזור בתשובה שלנו. חודש טוב ושנזכה לחיזוק רב. כל טוב סלע, רבי חניה נתקשר, אני לא לסגור את מרור לזכות את ישראל. וכך ריבה להם תורה.